קוראים לי אבי תגר, אני יליד 1945, בוגר האוניברסיטה העברית בירושלים, בעל משרד לעריכת דין משנת 1979. זה משרד בוטיק שמתמחה בסוג מאוד מסוים בעריכת הדין, שהוא המשפט הפלילי, על גווניו השונים. עיסוק במשפט פלילי זה עיסוק שמשתרע על מגוון מאוד גדול של פעילויות. החל מעבירות הפחות חמורות, שהן עבירות רכוש, עבירות צווארון לבן, עבירות אלימות, עבירות מין, וכלה בעבירה החמורה מכולן, עבירת רצח. הגשת ערעורים, במידת הצורך, לבית המשפט המחוזי או לבית המשפט העליון. ייצוג אסירים בוועדה שנקראת ועדה לשחרור מוקדם, או בלשון העם ועדת שליש. ייצוג בעבירות תעבורה מסוגים שונים, כולל נהיגה בשכרות, כולל נהיגה ללא רישיון, כולל עבירות שגרמו לתאונות קטלניות. נוסף לזה, יש נישה מאוד מעניינת שאני התמחיתי בה בשנים האחרונות, של סוכני ביטוח. הן בבתי משפט, בייצוגם לאחר שהוגש כתב אישום נגדם, והן מול המפקח על הביטוח במשרד האוצר ששלל את רישיונם. כמו כן, אני מייצג חיילים בבתי דין צבאיים, כשהם נאשמים בעבירות שעשו תוך כדי שירותם הצבאי, עבירות מסוגים שונים כגון עריקות, עבירות סמים, שימוש בלתי חוקי בנשק, עבירות נהיגה. תדרוך מוקדם ללקוח מאוד מאוד עשוי לעזור לו בהתנהלות שלו מול רשויות אכיפת החוק. כשאתה מגיע לבן אדם לפני שהמשטרה חוקרת אותו, ואתה מייעץ לו ואומר לו מה להגיד ואיך להגיד, זה הוכיח את עצמו כקריטי מאוד. אני חושב שזה אנושי. זה אנושי לגמרי להרגיש הרגשת ניצחון כשאתה מנצח במלחמה. זאת מלחמה. בבית משפט זאת מלחמה. מפני שהתביעה רוצה להרשיע את הלקוח שלך ואולי לשלוח אותו לבית סוהר. אתה נלחם עליו, אתה נלחם על החירות שלו, אתה נלחם על השם הטוב שלו. וכשאתה מצליח, את חשת תחושת ניצחון. ולא יעזור מה יגידו. זה אנושי. אני אוהב את זה. אני אוהב להתעסק עם אנשים, ללכת לבית משפט. זה אתגר.